יאללה, זהו, את יכולה להתחיל לצייר. בוא נצייר אותי. אני מציירת על הדף הזה ואת על הדף הזה? כן, סבא... סבא יכול, אין לו מכחול, הוא לא יכול. סבא מצלם אתכם מציירים. ואנחנו בוחרים מה לצייר? כן, אני בחרתי כחול, עכשיו אני עושה שמיים. נו. יש פה כזה. זה גם לא אומר מה שכותבים היום, זה בהחלט יכול להיות שיגידו היום שאין גשם ואחרי אני עושה, אוי, אני עושה... כן. אני עושה מגרש משחקים. זה, היא אמרה שהיא שיחקה עם סבתא וזה, ואמרתי לו, סבא לא שיחק איתו? כי לא, סבא צילם. אני עושה שמיים אדומים וכחולים. בשבת, סופות הימים. אוי ואבוי. אתה צריך צ'אנט. נשי, למה המחשב פה לא עובד? יודע? בטוח שהוא לא עובד או שזה הכבל של המסך או משהו? לא יודע. ראית בו היום? לא. אני אבדוק את הכבל של המסך, שנייה. הוא עלה.